צופים יקרים, סוגיית חינוך ילדים, סוגיה שמקיפה עולם ומלואו בהיבטים שונים. נראה היבט אחד מאוד מאוד מעניין בסוגיה שמתחבר לכל אחד ואחד מאיתנו ביום יום שלנו. אברהם אבינו חוזר ממלחמת העולם הראשונה. מלחמת ארבעת המלכים את החמישה. הוא חוזר מלך העולם אחרי שהוא הציל את לוט. אבל כשהוא חוזר לאוהל, הוא חוזר בלי מצב רוח. בורא עולם פונה אליו ואומר לו, מה קרה? אולי אתה דואג על הנפשות שהרגת בקרבות הגדולים שהיו לך? אומר לו, בורא עולם, אל תדאג, לא הייתה לך ברירה, בא להורגך השכם להורגו. לא היית הורג, היו הורגים אותך. אולי אתה דואג שעשיתי לך יותר מדי ניסים ואיבדת את כל הקרדיט שהייתה לך? כך מציין רשי, שכרך הרבה מאוד. לא איבדת כלום. אתה מסודר. איך זה נשמע? אם בורא עולם היה פונה אלינו ואומר לנו שכרך הרבה מאוד, היינו רוקדים בלי הפסקה. פונה אברהם לבורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי ודמשק אליעזר. ויאמר אברהם פעם נוספת, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. מדוע אברהם אבינו פונה פעמיים לבורא עולם? הרי בתורה אין מילה, אין אות מיותרת. ויאמר אברהם ואנוכי הולך ערירי, ויאמר אברהם, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. אברהם יאמר את מה שיש לו לומר. בורא עולם יחליט אם הוא עונה או לא עונה. מדוע פעמיים, ויאמר אברהם, ויאמר אברהם. יותר מזה. בורא עולם עונה לו, לא יירשך זה, אל תדאג. כי אם אשר יצא ממאיך, הוא יירשך. אשר יצא ממאיך, מי נושא את העובר ברחם? אמא. היה ראוי בעברית תקינה לומר, אשר יצא מחלציך. מה זה אשר יצא ממאיך? מהו ההסבר לכך? אז כפי שהדברים עולים מדבריו של הנציב, מוולוז'ין, והרב הירש בחיבורו על התורה, עם מעט ביור, דבר מדהים. אברהם אבינו חוזר, מלך העולם, בורא עולם מבטיח לו שכרך הרבה מאוד, אומר אברהם, ריבונו של עולם, מה אתה מבטיח לי? עוד 2,000 גמלים, 3,000 סוסים, או כבשים, ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי דמשק אליעזר. ואז אברהם עוצר, ואומר, ריבונו של עולם, סליחה, אני מבקש לתקן את מה שאמרתי. לי אין בעיה איתך. אתה יודע כמה אני מאמין בך, כמה אני בוטח בך. אבל הדורות הבאים שילמדו ויקראו את השיחה שהתנהלה בינינו, יגידו, רגע, מה קורה פה? בורא עולם מבטיח לאברהם אבינו המשך, ואברהם אבינו שואל שאלות? זאת אומרת, האמונה של אברהם נזדקה? אם אמונתו נזדקה, אז ודאי וודאי שגם לנו מותר שאמונתנו גם תסדק. אני לא רוצה שמצב כזה ייווצר, ריבונו של עולם. אני מבקש להתחיל מההתחלה. ואז אברהם שוב מתחיל ופונה ואומר, ריבונו של עולם, ויאמר אברהם, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. פירוש הדבר, ריבונו של עולם, אני היום בן 99. בן, בשנה הבאה אני בגיל 100. כמה שנים אני אחיה איתו? 10 שנים, 20 שנה, אולי עוד קצת. מה אני אלמד אותו בשנים האלו? תורה, משנה, חומש, הלכה, דינים, גמרא, את כל זה כבר לימדתי את אליעזר. הוא התלמיד שלי. אליעזר דולה ומשקה מתורת רבו. הוא יורד לעומק של דבריי. למעלה מ-90% מהשאלות הוא עונה עליהם. אני מחפש ילד לא שיעביר את השם שלי לדור הבא, אומר אברהם, אלא שאני אוכל להעביר לו לדור הבא, מה זה יהדות, מה זה מסירות, מה זה מידות, מה זה הקרבה. לצורך זה, הבן צריך לראות את אבא שנות חיים. שנות חיים שלו. הוא צריך לגדול לידי ובגילאים שונים להתבונן ולראות, ובכל גיל להפנים את הדברים באופן אחר,
וכך הוא יוכל להעביר את זה לדור הבא. ריבונו של עולם, אני ממש מצטער. אין לי את זה יותר. בגיל 100 ילד, כמה שנים אני אחרי, כמה אני אוכל להעביר לו מזה? מדהים. הרי לזוג בני 100 מבטיחים ילד, הם רוקדים ברחוב בלי הפסקה. אברהם אומר, לא איתי. כי אני רוצה להעביר לו, שידע להעביר לדורות הבאים. מה זה יהדות? מה זה מסירות? מה זה הקרבה? את זה אני רוצה להעביר. אין לי את זה, הקדוש ברוך הוא. מאוחר מדי. אומר לו, בורא עולם, אל תדאג. לא יירשך זה. כי אם אשר יצא, ממאיך הוא יירשך. מאיים, בלשון הקודש. זה לא רק חלק בגוף האדם שמקבל את האוכל, מחליט מה הגוף צריך נשאר, מה לא צריך יוצא. מאיים זה ביטוי של הרגשות. כשאדם מחכה לתשובה, להתקבל לעבודה, להתקבל ללימודים, או כל דבר אחר, ומגיעה התשובה שאליה הוא מצפה, כולו שמח וצוהל, בלשון הפסוק, על כן המור מאי. וכשאדם מצד שני כועס מאוד, יכול לקבל מחלת אולקוס ולמות, וזה בא לידי ביטוי בלשון הפסוק, מאי חמרמרו. המאיים זה המשכן של הרגשות, אומר הרב הירש. אל תדאג, יהיה לך שנות חיים איתו. באיזה גיל אברהם נכנס לתורה? בגיל 5 ו-70 שנה. שנות חיים שהוא עשה שם. הוא מסתובב עם שרה בארץ 25 שנה. נולד יצחק, בשעה טובה. כמה שנים אברהם חי עם יצחק? באיזה גיל אברהם אבינו נפטר? בגיל 175 שנה. 75 שנה, שנות חיים. הוא צועד עם יצחק יד ביד. והוא מעביר לו, מה זה יהדות? מה זה מסירות? מה זה הקרבה? מה זה מידות? מה זה עם ישראל שהולך לקום? וכך זה עובר מדור לדור. מדהים מה ביקש אברהם אבינו. חזם מלמדים אותנו, כל ספר בראשית הוא מעשה אבות, סימן בבנים. רגילים לומר, ובצדק, כי כך כתוב ברוב הפעמים בדברי חז"ל, מעשה אבות סימן לבנים. אבל נאמר גם כן בדברי הרמב"ן, מעשה אבות סימן בבנים. ההבדל הוא פשוט. מעשה אבות סימן לבנים, הכוונה היא, האבות נתנו לנו כיוון עם האימהות ביחד, אנחנו צריכים לצעוד בעקבות האבות והאימהות. מעשה אבות סימן בבנים, הגנים, ה-DNA של אמא ואבא נמצאים בנו. אז אם את זה אברהם מבקש, את זה אברהם רוצה, זה נמצא גם בנו. ברגע שאנחנו מעבירים את המתיקות, את המידות, את המסורה, זה הכלי שלתוכו נכנסים גם בהמשך המצוות, בצורה כזו או בצורה אחרת. זה האתגר הגדול שלנו. לדעת עד כמה חשוב השולחן של הבית באמצע השבוע, לאכול עם הילדים, השולחן של שבת. נאמר ברבותינו הראשונים, כדוגמה במעריל, הרבה פעמים הוא נשאל שאלות, הוא אמר, אני צריך לשאול את אמא. אני צריך לשאול את סבתא. הוא צריך לשאול את אמא, כן. כי יש דברים שעוברים במסורה. ככה אמא לימדה אותנו. ככה אבא הסביר לנו. וככה זה עובר מדור לדור. זה השולחן. זה השולחן אשר לפני השם. השולחן זה המקום שבו אנחנו מעבירים את המסורה מדור לדור. השולחן מלמד אותנו להציב את הגבולות. שלושה כלים במקדש יש סביבם זר זהב. ארון ברית השם זה כתר תורה, מזבח הקטורת זה כתר כהונה, ושולחן, כתר מלכות. אבל הזר זהב על השולחן הוא לא צמוד לשולחן. קודם יש מסגרת זהב, ועל המסגרת הזר זהב, כי השולחן מלמד אותנו לשמור על האיזונים, על המסגרות. וכשמבינים עד כמה הדברים האלה חשובים, עד כמה ילדינו מביטים בנו, וכל הזמן רואים ולומדים ולוקחים את זה איתם לכל חייהם, ליצור תמיד את האווירה הטובה, נבין את דברי רבינו בחיי, שכותב בשם ראשוני הראשונים, הוא עצמו היה קדמון, שאדם שהיה נפטר, היו קוברים אותו בארון. ומה עשו את הארון? מהשולחן שעליו הוא ישב עם בני ביתו כל חייו. אותו שולחן שמעריך ימיו ושנותיו של אדם פה. כל המעריך על שולחנו מעריכים ימיו ושנותיו. למה מעריך על שולחנו מעריכים ימיו ושנותיו? כי אוכלים ונהנים
ושמחים אחד עם השני, אומרים דברי תורה, מעבירים הנהגות, הלכות, עם כל הדברים ביחד. אז צריך להעריך על שולחנו. שולחן שמעריך ימיו ושנותיו פה, שומר עליו שם. נראה את הדברים באמת בהיבט הזה. נסתדל תמיד ליצור את האווירה הנכונה. נתבונן תמיד איך אני נמצאת, ושם נמציא את עצמנו. מכוח זה, נזכה באמת לראות, והתקיים בנו הורי בנים לבניך, ובני בני בנים לבניך. בסייעתא דשמיא, נזכה מכוח זה לברכה, שמחה, כי אין נחת גדול יותר מאשר ילדים שגדלים ויוצרים נחת להוריהם ומקדשים את שמו של בורא עולם בכל מעשה ידיהם.